ראובן נוסע מביתו, מבקש משמעון שישמור עבורו את התכשיטים בשווי 2,000 שקל, יחד עם התכשיטים שלו ששווים 3,000 שקל. כעבור כמה ימים נגנבים כל התכשיטים מביתו של השומר שמעון. חברת הביטוח שנדרשה לעניין שילמה את כל 5,000 השקל של הנזק, שילמה אותו לשמעון. ראובן חוזר ממסעו ושמעון מבשר לו שכל התכשיטים שהוא הפקיד אצלו נגנבו, ובתור ידיעה סתם כדי שיקנה, אז הוא אומר, אני קיבלתי כבר את הכסף חזרה מהביטוח גם עבור התכשיטים שלך, אבל ה-5,000 שקל האלה הם כולם שלי. וראובן אומר לו, מה פתאום שלך? קיבלת 5,000 שקל, 3,000 עבור תכשיטיך ו-2,000 עבור תכשיטיי. אם כן, השב נא לי את 2,000 השקל שקיבלת תמורת הממון שלי. הם הגיעו אליכם לדיון, היו אתם הדיינים, והכריעו נא מה עונים לראובן ושמעון המתדיינים, כאשר ראובן רוצה לשמור אצלו, ראובן רוצה לקבל משמעון, לקבל ממנו 2,000 שקל תמורת 2,000 שקל של התכשיטים שהפקיד אצלו, ושמעון טוען שכל 5,000 השקל שקיבלתי מהביטוח הרי הם שלי בלבד. קדימה, מה אומר הציבור? מה? בחינם, בחינם, כל הסעדה טובה, כל טובה, שומר חינם לגמרי. כן, הוא זכאי לנקות את החלק היחסי בדמי הביטוח. נדבר על דקה על דמי הביטוח, אנחנו מדברים כרגע לא על דמי הביטוח אלא על, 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 על התוצאה, על תשלום הביטוח. הוא עושה עושר ולא במשפט לכאורה. למה? הוא פקח כסף שאיננו שלו, הוא בא... מי אמר שזה לא שלו? אתה מחליט שזה לא שלו, אתה צודק, אבל לפני שאתם מגיעים למחליט. כן, בבקשה. זה תלוי במחלוקת, אם אתה רבי יוסי, כיצד אלה עושה סחורה בפרתו של חברו, אם אתה... אתה נקמה. רבי יוסי, אתה באמת, באמת הוא צודק, הוא מקבל כל החמש מאות. יפה, כן, עוד דעות? כן. זה גם תלוי מאוד. אני חוזר לבסיס של השאלה. חברת ביטוח לא תשלם עבור משהו שלא בוטח אצל לפי רשימה. זה מה שאתה תדבר עליה פה. אולי באמת נדבר על זה כמה דקות, על השאלה הזאת. זאת אומרת, לפני שבכלל נתחיל לדבר על איך מתחלק השלל, אז בואו נשאר רגע שאלה ברמה המוסרית של זה. האם מותר לקבל, מותר להצהיר, מותר לבקש, לקבל מהביטוח בעד רכוש חברו שנמצא אצלו? אז זה תלוי בפוליסה, זה תלוי מה כתוב בפוליסה. חשוב מאוד לדבר על השאלה הזאת, בגלל שחלק גדול מהאנשים חושבים שאם הם שילמו לביטוח פרמיות במשך שנים ולא קיבלו תועלת, אז מותר להפיק את כל התועלת בין הנכונה ובין אלה שאינה נכונה, להפיק את זה בשלב הזה, והדברים האלה הם דברים נוראים. זה פשוט, בעברית הכי פשוטה, גזל. גזל, פשוט גזל. זאת אומרת, אם נגנב לך בבית, אצלי בבית, הייתה גניבה, לא עלינו, ונגנבו תכשיטים בשווי 5,000 שקל, ורציתי למלא הצהרה לחברת הביטוח, אז מישהו אמר לי, תשמע, אתה עסוק מדי ואתה ישר מדי, תן לי למלא את הטופס עבורך. והייתי פטי ונתתי לו למלא את הטופס, והוא הגיש בקשות על ימין ועל שמאל, הוא גם חתם בשמי, והגיע צ'ק מחברת הביטוח על סך 12,000 שקל. וכשנדהמתי מה 12,000 שקל על גניבה של 5,000, מישהו הסביר שם שהוא מילה, מילה. הייתה לי בעיה מאוד מאוד קשה איך להחזיר 7,000 שקל לחברת הביטוח, הועיל וכשצלצלתי לחברה, אמרה לי המזכירה, נותנים לך אז תיקח, יאללה. משפט מאוד תרבותי. ואחר כך המשפט הבא היה, תשמע, יאללה, באמת, נו, אל תהיה כבד. מכירים את כל המשפטים האלה. כל המשפטים האלה פשוט, זה בן אדם שלא רוצה לתרוע, וזה גזל, פשוט גזל. פשוט, בפשטות,
גזל, כלבד, כל זה, איזה שם ספרותי שאתם רוצים, השלמת ציוד, לא חשוב, איך תקרא לזה, איך תחבס את זה? תכלס, אתה לוקח כסף שלא שלך. תגיד, מה את אומרת זה לא שלי? שנים אני משלם כבר, אם אני כבר משלם כל כך הרבה שנים, הסוף סוף הגיע הזמן להשלים חזר. כל המילים האלה הם פטפוטי מילים, אין להם שום ערך אמיתי. אסור לגזול מחברת הביטוח יותר מה שזה. היה שם סיפור שלם, כי אמרו לי שאם אני אצהיר שהפרוטוקול לא נכון, אז אני הואשם על הוצאת דבר במרמה, בכזב, כי החתימה שלי מתנוססת על דרישת הבקשה הזאת. ואז היינו צריכים לעשות איזה משהו דרך איזה חבר שנמצא פעיל באותה חברת ביטוח, ולנסות להסביר לו שיכתוב משהו אנונימי, כאילו הוא לא יודע מי מדובר, והיה כל מיני תצדקת, פטנט, אין פטנט רשמי להחזיר כסף על ביקורת יתר. בגלל זה אני אומר, ההערה שאמרו כאן היא הערה מאוד, מאוד נכונה, חשוב לדבר, האם מותר בכלל לבקש מחברת הביטוח עוד תוספת? ובכן, הנוסח בפוליסה הוא כזה. בפוליסה כתוב כך, אחריות הביטוח, אני מקריא לכם מתוך הפוליסה, אחריות הביטוח היא בין על רכוש המבוטח ובין על רכוש הנמצא במקום והמבוטח אחראי עליו. בסדר, זה מכוסה. בסדר? לכאורה. יוצא לכאורה שהכסף שהגיע מהביטוח הוא לא גזל, מכיוון שהביטוח משלמת את כל מה שהיא התחייבה, בזה בתוך הפרמיה. אומנם. הוא לא אחראי לכם. זה מאוד יפה. יפה מאוד. אז כיוונת, יפה מאוד. אז רבותיי, רבי יצחק היקר כיוון כאן לדעתו של מרן הרב שטיימן זצ"ל, והוא אומר שהמשפט הזה שמופיע בפוליסה, לא הכוונה שהביטוח משלם על כל מה שהשומר אחראי לשמור, אלא רק על החפצים שהמבוטח אחראי לשמור וישלם עליהם אם הם יעבדו. אבל אם סתם ככה אני שומר ולא משלם, אתה תשלם לי על מה שאני שומר ולא משלם, ודאי שמונח פה רק על התשלום. אז אני אומר, יכול להיות שיש פה שאלה של גזל, ולא, אבל כיוון שאנחנו רוצים להמשיך את השיעור עוד לפני שמגיעים לתשון, אז באמת, אנחנו נניח שהכל בסדר מבחינה הלכתית בחלק הזה, ונתקדם, נניח שהכל בסדר, אנחנו מתקדמים, כן. אז זה היה צריך להיות בבסיס השאלה. כן. השאלה הייתה צרה מידה, כלומר לא נתת את הנתונים האלה. בבקשה, אז אני עכשיו נותן אותם. הנתונים הם שבפוליסה זה בסדר, מבחינת הפוליסה זה בסדר, ועכשיו השאלה היא, רוצה אדון כבוד השומר, רוצה להלאים, להשאיר אצלו את כל הכסף, והוא אומר, תשמע, כל שקיבלת כסף קיבלת בשבילי, אז תן לי את מה שבשבילי. מי יש עוד התייחסויות לפני שנתחיל? כן. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה של ראובן, בעצם אין פוליסה. זה לא היה צורך לשמור על מנת שאם ילך לאיבוד שהוא יקבל כסף. לראובן יש שום דבר, אין לו פוליסה, אבל לא כלום, הוא חבר שלו. שמעון חבר שלו, והוא הולך, ראובן לא יודע מה זה ביטוח, ולא שמע על הביטוח מאודו. אוקיי, לראובן אין פוליסה. אין שום דבר, כן, כן. לא, אין כאן עניין של המוציא מחברו עליו בראייה. הנתונים כולם מנתונים. זאת אומרת, אין לנו ויכוח על הנתונים. כולם מודים לכולם. זאת אומרת, אנחנו לא בשאלת ראייה, אנחנו בשאלת תוצאה. זאת אומרת, אחרי שכל הראיות קיימות, האינפורמציה כולה קיימת. אנחנו שואלים עכשיו בסוגיה המשפטית נטו, מה הדין? זאת אומרת, אחרי שכל הנתונים פרוסים לפנינו, מה הדין? אני חורר אותך להחזיר. שנאמר? זה לא שלו? למה זה לא שלו? זה לא שלו, בגלל שהוא רק ביקש את זה, את הכסף שנגנב אצלו. מספיק, אולי זה מספיק בשביל שיהיה אצלו. מה? אולי זה מספיק כדי שהכסף יהיה שלו. אולי זה מספיק כדי שהכסף באמת יהיה שלו. נגנב אצלו, אז התוצאה היא תהיה אצלו. קיבל לחוץ. אני לא מכריע, אני רק שואל. מי אמר את הצד הזה יותר מאשר הצד השני? ברגע ש... כן, בבקשה. כן, רק עבודה, נו, כן. קיבל תמורה על נכס שאינו שייך לו. הנכס הזה שהיה, התכשיטים האלה שייכים להיות יהודי שהפקיד בידו. מבחינה מוסרית זה דבר מאוד קשה, שהוא יגיד לו, אני לא רוצה לקחת את הקרקע בשבילי לעצמי. אני חושב שזה דבר חמור מאוד. אנחנו שומעים, כן, שומעים, חמור, כן. אם הביטוח מכסה דבר שהיה אצלו גם שלא שייך לו, אז מבחינת הביטוח הוא צריך לקבל את הכסף הזה. נכון. הוא צריך אבל לתת הסבר גם לחברת הביטוח שהוא באמת מחזיר את הכסף על מנת לקבל את ההחזר הזה. נכון, כי אם הוא לא מחזיר, זאת אומרת שמלכתחילה הוא לא עונה על תנאי הפוליסה. למה? כתוב שאם הוא מחזיר את האדם... אבל זה סיכרנו כבר, זה החלטנו. הגלנו פה פינות כדי להמשיך את השיעור. אמרנו שחברת הביטוח משלמת
גם על רכוש שהופקד אצלו, והוא לא צריך לשלם תמורתו. שהוא לא צריך... הוא לא חייב. עוד פעם, אומרת כאן הגברת, לא חייב, לא חייב, אדוני, תהיה בן אדם. אבל אנחנו תלו נדבר על החלקים. הרגע שהוא קובע. נדבר לי שחוק השומרים קובע ששומר חינם פטור באונסים. גם באונסים וגם בגניבה ועבדה. אז לכאורה הוא לא צריך להחזיר לו את הכסף. או, שמענו מה שאומר. איך קוראים בכבודו? יעקב. אומר פה, רבי יעקב אומר פה דבר מאוד מעניין. הוא אומר, יש לנו כלל, הרי הוא קיבל שמירה בתור שומר חינם. הוא לא גבה גרוש אחד על השמירה הזאת, דהיינו שומר חינם פטור מגניבה ועבדה, וכאן בדיוק היה גניבה ועבדה. אבל הוא קיבל את הכסף. הרגע שהוא תבע את חברת הביטוח, כאילו שהוא אומר בעצם, מכללה, שאת הכסף הזה אני אתן לא, אין פה שום הבטחות. אין פה שום הבטחות. לא, אחרת למה הוא תובע? כי מגיע לי בגלל ראובן. לא של ראובן, אלא בגלל ראובן אולי. כן, בבקשה. אם זה שראובן היה יודע מראש שהוא יקבל את דמי הביטוח, הוא היה מסכים מראש שהוא יקבל את הביטוח, הוא יצא רגע? מה הוא מסכים או לא מסכים? הוא נתן את זה לשמירה, הוא יוצא לחוץ לארץ, מבסוט מהחיים, יש מי ששומר לו, הוא לא משלם על זה גרוש, הוא מקווה שלא יגנב, ומה אפשר לעשות? שהחיים יותר חזקים מאשר התקוות שלנו. אבל מעלימים ממנו עובדות. לא מעלימים ולא לא מעלימים, לא דיברו על זה בכלל, אף אחד לא חשב על זה. אנחנו כולנו שייכים לחברה, לי זה לא יקרה. כולנו שייכים לאותה חברה. כן. מי תובע את מי? לא הבנתי. אני לא רואה מי מדבר, סליחה, מה? מי תובע את מי? ראובן תובע את שמעון להחזיר לו 2,000 שקל או את תכשיטיו. כן. מי תובע? עכשיו, כן. הוא פטור בגניבה. כן. לא הייתה פה גניבה, כי הוא קיבל חזרה את הכסף. הוא מגניבה, הוא קיבל תנועה. מה זה משנה? כסף שלא שייך. כסף שלא שייך. אבל אם הוא קיבל חזרה את הכסף, בוא נתייחס לזה רגע. בוא נתייחס לזה רגע. מה יקרה אם יתפסו את הגנב? בלי חברת ביטוח רגע. מה יקרה אם יתפסו את הגנב? הגנב יחזיר 5,000 שנניח תכשיטים, הוא כבר אכל אותם, מכר אותם, הוציא אותם, כולי, הוא יחזיר את תמורתם 5,000 שקל. האם במקרה כזה הוא יחזיר 2,000 לנגנב? פשוט שכן, נכון? פשוט לנו שכן. אין לנו ביקור. כי אנחנו דנים כאן במעמד של חברת הביטוח, אנחנו לא דנים כאן בשאלה האם הכסף הזה, אותו כסף הזה שחזר, התכשיטים חזרו, חזרו, לא משנה, הם או תמורתם חזרו, אז תחזיר. אבל אנחנו אומרים שחברת ביטוח לא ברור, אני לא יודע אם ברור או לא, אנחנו נדון בזה, זה השאלה. זאת אומרת, השאלה ככה, השאלה, מישהו אמר את זה קודם ואני רוצה להתקדם מהנקודה הזאת, לכאורה המושכל הנורמלי שלנו זה ששימון צריך להחזיר מצד ההגינות או מצד השמירה, להחזיר את הכסף, את דמי התכשיטים שהוא קיבל מהביגוד. אמנם שומר חינם פטור מגניבה ועבדה, אבל זה דווקא מקרה שאין אפשרות לשלם. אבל כאשר נתעוררה האפשרות לשלם, אם נתפס הגנב או אם מישהו אחר ממן את זה הגיע הכסף לשלם, אז ודאי שהכסף הוא לחזור לבעליו, לכאורה. למה? רגע. אז גם אצלנו, אני כבר אסביר, אם כן, גם אצלנו נאמר שכאשר חזר הכסף, הגיע כסף, עבור החפץ, יחזור לבעליו, ככה נאמר. יותר מזה אני רוצה להגן את זה במשנה שכבר אמרו את זה כאן. הסוחר פרה מחברו ואיש אילה לאחר. הוא סוחר, שלם שכירות לבעל הפרה, והוא השאיל את זה, השאלה זה בחינם, למישהו אחר. והפרה מתה כדרכה. מתה כדרכה, שואל חייב. שואל חייב במתה כדרכה, וסוחר פטור במתה כדרכה. יוצא שהשואל חייב לשלם על הפרה לסוחר, והסוחר פטור כלפי הבעל הבית. א', ב', ג', בעל הבית, סוחר, שואל. השואל חייב במתה כדרכה, מחזיר כסף לסוחר. הסוחר פטור במתה כדרכה, לא מחזיר כסף לבעל הבית. יוצא שמי שנשאר מקבל כאן את הכסף תמורת הפרה, זה מספר 2, זה הסוחר. אמר רבי יוסי, הזכירו את זה קודם, אמר רבי יוסי, כיצד נוסע לסחורה בפרתו של חברו? איזה מין דבר זה? מה, הוא קיבל פה, הוא קיבל את הפרה לשימוש, הוא לא קיבל פרה להשתמש בגופה בתור בעלות.
ולכן מה פתאום הוא משתמש עושה סחורה בפרה של חברו, אלא תחזור פרה לבעלים. זאת אומרת שלוש משלם לאחד, שלוש שחייב לשלם הוא משלם, באמת הוא, באמת הוא שואל, אבל את כל הכסף שהוא משלם על פרה חוזר חזרה לבעלים. ואם כך נאמר גם אצלנו, חברת הביטוח, חברת הביטוח היא שומר, שומר, היא קיבלה כסף, חברת הביטוח קיבלה כסף ומחזירה תמורת זה חיוב, התחייבות. הפוליסה זה בעצם אותה התחייבות של השומר, חייב בגניבה ועבדה וחייב בכל מקרה שיקרה. אז חברת הביטוח, נגדיר אותה באופן זמני, נגדיר אותה בתור שומר. היא מקבלת, יוצא ככה, יוצא שרובן נתן לשימון ושימון נתן ללוי, חברת הביטוח, כן, נתן לה. עכשיו חברת הביטוח מחזירה אליו, אז לפי הדעה הראשונה חברת הביטוח מחזירה אליו, אבל הוא, כיוון שהוא שומר חינם, פטור מלשלם לבעל התכשיטים. אמר רבי יוסי, כיצד עלה עושה סחורה בפרתו של חברו, איך הוא עושה סחורה בתכשיטיו של חברו, סך הכל לא התכשיטים שלו, הוא עכשיו משתמש בתכשיטים האלה כדי לחלוב מחברת הביטוח יותר כסף, אלא יחזור הכסף הזה, השארית הזאת, תחזור חזרה לבעלים. האם ההשוואה הזאת מקובלת עליכם? לא, לא פשוט. כן, לא, שחור לבן, כן. המערכת היא מערכת חוזית פרופר, חוזית. בין אחד לשתיים, שומר חינם, חבל הדיבור, זהו, אני לא חייב לך כלום. שומר חינם. זה גם חוזית. זה חוזה. כן, זה חוזה. וגם בין שתיים לשלוש, זה גם חוזה. נכון. עכשיו צריך להבין מה... גם שואל וסוחר זה גם חוזה. נכון. אני רק אומר מה היסוד המשפטי להבין כיצד עלה עושה סחורה בפרתו של חברו. הוא שילם על זה, הוא שילם לחברת הביטוח. לא. הוא שילם, הוא קנה סיכון פה, הוא שילם. תשמעו מה שהוא אומר. תזכיר את השם שלך? אבישי. אבישי אומר פה טענה מאוד חזקה, טענה מעניינת מאוד. הוא אומר, מה זאת אומרת כיצד עושה עלה סחורה בפרתו של חברו? מי שילם כאן פרמיה? מי שילם? מה זאת אומרת? הוא עושה סחורה בפרתו של חברו? הוא עושה סחורה בכספיו, בפרתו של עצמו. נכון שהתכשיטים עצמם, שהם הסיבה לביטוח, זה של חברו, אבל התשלום על השמירה, על תשלום על המימון, התשלום על, על ההחזר, הוא עשה סחורה בפרתו של עצמו. מי שילם את זה? הוא שילם גרוש אחד, בעל התכשיטים, שילם גרוש אחד על, על, על הביטוח הזה? הכל אני, אז מילא אני לא עושה סחורה בפרתו של חברו, אלא אני עושה סחורה בפרתי שלי. ולכן אם תמורת הסחורה הזאת, אם תמורת הפרמיה הזאת הגיע עכשיו תקבול, תגמול, הגיע תמורת הפרמיה הזאת, ולפרמיה הזאת כולה, התקבול שהגיע תמורת הסחורה שעשיתי בפרה שלי, היא חוזרת אליי. אבל אותו דבר הסוחר, גם הסוחר במשנה שלך שילם עבור השכירות. נכון? זה אותו דבר בדיוק. נגד הכיוון. מה השואל? נגד הכיוון. עכשיו, אנחנו מדברים על השואל. השואל, למי משלם השואל? נכון, אבל אנחנו לא מדברים על השואל. מי שזוכה בדוגמה של המשנה זה הסוחר. לא, אנחנו מדברים על רבי יוסי. רגע, לפני רבי יוסי. כן. לפי תנא קמא, מי שזוכה, זה בדיוק כמו שאמר אבישי כרגע, זה בדיוק אותו מקרה. כאן הוא שילם פרמיה, וכאן הוא שילם דמי שכירות. אבל אנחנו מדברים על היחסים בין 2 ל-3, לא בין 1 ל-2. מדברים על היחסים שבין... בין 2 ל-3, זה מה שהנקודה שמעניינת אותנו. מה שאנחנו בוחנים כרגע, ש3 משלם, האם הוא משלם ל-2 או ל-1. היחסים בין 1 ל-2 כרגע לא מעניינים אותנו, כי בשני המקרים האלה, כי בשני המקרים האלה לא היה פה יחסים המוניים. השואל... אני רוצה לדבר בנקודה, אנחנו מחדדים את הנקודה של היחסים בין 2 ל-3. כן. אני רוצה להגיד שהשואל, השאלה ממי הוא שואל בעצם. הוא לא שואל, לדעתי הוא לא שואל מהסוחר, אולי הוא שוחר, שואל מהסוחר קצת, אבל בעצם את הבעלות הוא שואל בעצם מהבעלי הפרה. ולכן מגיע השואל הזה, הוא צריך לשלם לבעלים של הפרה. אני שומע. ולמעשה הטענה הזאת שטענו כרגע זה טענה של השבות יעקב, והוא אומר שוודאי שאין השוואה בין סוחר שמסר לשואל לעומת שומר חינם שמסר לשומר שכר. זה לא דומה, מכיוון שבשומר חינם, שמסר שומר שכר, היחסים בין 2 ל-3 הם יחסים ממוניים עצמיים, כי הוא נותן לו, הוא משלם את הפרמיה, מאשר בשואל, סוחר שמסר לשואל. כך טוען, כך טוען השבות יעקב, בפתחי תשובה תמה עליו, זה נגד תוספות מפורש. התוספות בהיררכיה השיפוטית של הגמרא, כשיש תוספות, אז כולם עובדים, אומרים לדום ומתביישים, מה שנקרא. יש ברמה של ראשונים, אז עם כל הכבוד, השבות יעקב
חוזר, נאלץ לחזור בו, כיוון שיש תוספות שאומר לא ככה, התוספות משווה במפורש, אני צריך להבין למה, אבל התוספות משווה במפורש את המעמד של שואל לעומת, סוחר לעומת שואל, ושומר חינם לעומת שומר שכר, ואנחנו מתקדמים ברגע בנקודה הזאת, אולי אם אין לנו זמן נחזור להסביר את נקודת הוויכוח שיש כאן בתוך המערכת הזאת. מבחינתנו כרגע המשך הדיון הוא מתחיל כך, יש לנו תוספות שמשווה, מפה אנחנו מתקדמים, שמשווה בין יחסי שומר חינם שומר שכר לבין יחסי שואל סוחר. דהיינו, כיוון שאנחנו פוסקים כמו רבי יוסי שתחזור פרה לבעלים ששלוש מחזיר לאחד, אנחנו גם פוסקים הלכה למעשה, אנחנו לא רוצים להתקדם מכאן, פוסקים הלכה למעשה שהביטוח משלם את הכסף למי שמבוטח אצלו, והוא מחזיר את הכסף הזה לבעלים, את 2,000 השקל. מכאן אנחנו מתקדמים. אני יודע שיש מה להרחיב, איך אמרנו, תמיד יש מה לצלול, איך אמרת קודם את הביטוי הנהדר הזה, תמיד יש מה לצלול. זה גם מתיישב על הלב. זה גם מתיישב על הלב, בטח טוב. אנחנו צריכים להסביר עוד למה, מה קרה לשבות יעקב. שבות יעקב הוא יותר פיקח מכולנו יחד, ובכל זאת אצלו זה לא מתיישב על הלב, צריך ללמוד את זה. נעשה את זה בזמננו החופשי. עוד שנייה, סליחה, אני אבקש. אני פשוט, יש פה אחד פה. אחד שהולך נגדנו בכל העוצמה, השעון, אז הוא רץ בקצב שמדהים, המהירות שלו. אנחנו רוצים באמת לשאול, מישהו שאל את זה קודם פה, אני רוצה להתייחס לשאלה הזו. רבותיי, בסדר, המפקיד יקבל את כספו, בסדר לא. האם יכול השומר לבוא להגיד לו, תשמע, קיבלת כסף, לפחות תשתתף איתי בפרמיה? זאת אומרת, תשמע, בסך הכל הביטוח הזה יציל גם אותך. אחרי הכל, הביטוח הזה נתן יציל אותך. אני משלם 1,200 שקל לשנה ביטוח תכשיטים. בסדר? היחס פה בין התכשיטים היה 3-2. תשלם לי על הפרמיה יחס של 3-2. אפשר לדרוש את זה? זה הגיוני? יש לזה מקום? כן או לא? כן. כן, זה הגיוני. הגיוני. כן, שנאמר. אצלנו הגיוני לבד זה לא מספיק, הגיוני זה שנאמר. לא הגיוני. מה אפשר לעשות? העניין הוא שאם הוא שם אותו כשומר, והוא החליט מה שנקרא בשמירה שלו להרחיב את השמירה, את מעגל השמירה, וההתייחסות שלו הרצינית לסחורה שלך, אתה לא יכול לקפח אותו אחרי זה במה שהוא עשה. אה, שאתה שומר הפוך. התחלת את המשפט, אני ראיתי בטוח שאתה רץ לכיוון אחר. אחרי שהוא לקח על דעת עצמו והלך למקום אחר, אז איך קוראים לזה בלשון צבאית מקוצרת? אחי, בארבע אותיות. זר בשו. זה עברית כזאת כאלה, לא תקנית, אבל... לא, אני אומר, אחרי שהוא... אני פשוט משאיר את המשפט שלך. אחרי שהוא החליט על דעת עצמו לעשות להרחיב את מעגל השמירה. אתה אומר, אז מגיע לו על זה תוספת. לא. החלטת על דעת עצמך? אז קח את האחריות, קח את הסיכון, כן. זה כמו שיש בפרק המניח. זה בגלל שהמצלמה לא תברח. כמו שיש בפרק המניח שאם הוא שובר את החבית שלו בשביל להציל את החבית האחרת, וזה גם במשפט, וגם בחוק עשיית עושר, שמי שצריך להחזיר את ההוצאות, שאתה עושה בשביל להציל את הממון של השני. אני אקרא לזה בעברית יותר צחה, היורד לחצר חברו, שלא מדעת לא, מגיע לו לקבל החזרים על החלקים האלה. אין פה הוצאה בכלל. אולי הוא צריך לקבל חזרה, אבל רק בשביל התקופה היחסית. אם הוא שמר את זה בזמן שהוא היה בחוץ לארץ שבוע, אז שבוע אחד... הבנתי, אתה מודה במקצת, בסדר? אני מקבל את ההודעה במקצת. כן, בבקשה. הוא לא שילב שקל אחד יותר פרמיה, בגלל שהכניסו עוד 2,000 שקל, פחות ככה, לנתונים. כן. למה שהוא יקבל משהו בחזרה? הוא לא נסע במשהו מזה. זה נהנה, מזה לא חסר. הוא לא נכון, זה לא חסר. אבל איזה חובה יש לשלם על זה. כבר נדון בזה, בסדר, בסדר, אני שומע את זה. תזרו ונאל לו דייבות. כן, לא נכון. לפי מה שהקראת מהפוליסה, הוא שילב פרמיה אחת, הסיכון שאתה תהיה אחראי גם בדברים שאינם שייכים לו. כן. וזאת הפרמיה שהוא שילם, ולכן בעל 2,000 שקל צריך לשלם פה פרמיה. אבל הוא אומר לך כאן שהוא שילם את זה בהירוק או בהירוק, הוא שילם את זה בין אם הוא ייקח מחברו עוד תכשיטים, ובין הוא יישאר עם תכשיטיו שלו. אחד נוסע במונית לירושלים, ובאמצע הדרך עוצר מישהו ככה, מבקש שתעלה אותי. שילמתי במונית גם על הסיכוי שאני אעלה עוד מישהו, אבל עדיין המחיר אותו דבר, בין אם אני לוקח אותך ואני לא לוקח אותך. אז זה חוזר לטענה שאמרו, אולי זה נהנה וזה לא חסר. אולי. כן. מה קורה לשומר באופן כללי שהוא מגביר את השמירה שלו? הרי זה שביקש את השמירת תכשיטים,
הוא שמח על האוהל הפרוץ של השומר. הלך השומר ובנה כספת. אז האם הוא יכול לחייב בטיוב השמירה את המפקיד אצלו? אנחנו נדבר על זה, שאלה נדר, כן. דבר שני, יכול להיות שהוא עשה את הביטוח למטרות הפשיעה, וגם שומר חינם חייב מפשיעה, נכון? היות ויש לו אוהל פרוץ, מקום שקורא לגנב. לא, אין, זה לא נתון, בנתון שלנו אין. בנתון שלנו אין. יכול להיות שהוא חושש ועושה פרמיית ביטוח, שמה הוא יתפס על פשיעה. הפשיעה בביטוח, אם זה פשיעה, זה לא פשוט שבביטוח יבוא לפשיעה. זו שאלה מאוד קשה, כי ההגדרה של פשיעה על פי ביטוח ופשיעה על פי תורה, זה הגדרות שהן לא זהות לגמרי. יש כמה חילוקים, צריך ללמוד את זה בשיעור נפרד, כן. מסרו לבנו ביטוח קטנים, בסדר? בסדר. אז הוא חושש מזה, ולכן עושה ביטוח שיחסה גם את הפשיעה. אבל מי עושה את זה? המקבל. המקבל, ולכן אין לו זכות לקבל את ה... חלק של הפרמיה. זו שאלה מאוד מעניינת, אתה מעלה נושא, אני אפתח אותו רק לדקה, יש מה לדבר עליו בעזרת השם בכל החודשים שיזכירו שיהיה פה, אבל רק אני אזכיר אותו רק במשפט אחד. יש שאלה גדולה, כשאדם מקבל שמירה והמפקיד יודע מי אני, הוא יודע מי השומר, הוא יודע איך הוא שומר את הדברים שלו, הוא יודע בדיוק. תספר, אתם יודעים מה, במקום הכי פשוט, תספר לכם את מה שהיה אצל מרן הרב שטיינמן זצ"ל. הרב שטיינמן, כשמקבל אנשים רוצים לתת צדקה, כל אחד יודע, כל מי שהיה שם יודע, יש לו מגירה בשולחן, מי שנותן משהו, אפילו לא מסתכל מה הוא נותן, שם את זה במגירה. לא מעניין אותו שום דבר, כשבא בן אדם, אומר חסר לי וזה וזה, הוא פשוט מוציא במגירה ונותן, הוא לא רוצה להתעסק ספציפית עם מספרים ולא שום דבר, כספי צדקה מונחים שם. היה מקרה, הרב שטיינמן יצא לתת שיעור באשקלון, וכל בני ביתו יצאו, משום מה, יצאו גם כן איתו לאותו מקום, והבית נשאר ריק. נכנס אדם, לא בדיוק יש שם פלדלת ולא בדיוק כספות ולא שום דבר. יכול להיות שבביתה הכי פשוטה אפשר לפתור את זה, או במפתח חייל אפילו, אני לא יודע מה, זה משהו פשוט מהדור הקודם. נכנס פנינו אדם, פתח את המגירה, לקח 50,000 שקל, לקח והכניס את זה לכיסו ונעלם. והרב שמן חזר מהשיעור והיה בשוק, ומיד, שנייה אחת, ביקש שילבו עבורו, כן, שהוא רוצה לשלם 50,000 שקל, הוא רוצה להחזיר את זה מיד לתוך קופת הצדקה. ואז מישהו בא וטען את הטענה שלך, טענת שיש גינת ורדים. גינת ורדים, אחד המפרשים בדור האחרון, לפני 150 שנה, שטוען שהאדם שהוא, כאשר הוא מפקיד, אז הוא מפקיד על דעת זה שהוא יודע בדיוק מה רמת השמירה של השומר. זאת אומרת, איך קראת לזה? מקור חור פר, אוהל פרוץ? יכול להיות. מי שנותן למקום של אוהל פרוץ, יודע שזה רמת השמירה שהוא יקבל. השומר לא נדרש מרגע זה להפוך להיות מאוהל פרוץ לפורט נוקס, אלא הופך, נשאר אוהל פרוץ. זה מה שרמת השמירה שביקשת? זה מה שקיבלת? מה אתה, אתה יכול לתבוע אותי על יותר מזה? אז אם מצאתי לך ברמה הזאת, ואתה ידעת את הכל, אז מה אתה רוצה לתבוע כסף? כך טוען הגינת ורדים, הרשד"ם, הנכפה בכסף, יש כמה וכמה מפרשים שכולם טוענים את הטענה הזאת, שכשאדם מפקיד על דעת רמת השמירה שהוא מספק מראש, הוא מפקיד, הוא לא נדרש להגביה ולשפר את רמת שמירתו. זה נושא שצריך לדבר עליו. כולי הרב שטיינמן כדרכו אמר שיש לו מושג של קימלי, קימלי כי המחמיר תמיד, יש לו קימלי, כלומר, מרגע שיש דעה אחת אפילו שאומרת לא ככה, אז הוא בכלל לא לקח את הדבר הזה, הוא שילם עד הפרוטה האחרונה חזרה לכספת. לא משנה, שכעבור 4 ימים, ברוך השם, נמצא האדם הזה והחזיר עד הפרוטה האחרונה. לענייננו, אני רוצה לחזור חזרה אלינו. רבותיי, האם אפשר לתבוע מהמפקיד חלק מהפרמיה תמורת השמירה? ובכן, זה מחלוקת בראשונים, בשיטה המקובצת. הראשון שבהם זה מארי כץ. שומר חינם אינו יכול לתבוע מהמפקיד לשלם את שכרו לשומר שכר, כיוון שהשומר שכר ממלא את מקומו בחיוב השמירה. זה חשבתי שזה שאתה רוצה לרמוז, שכל מה שעושה השומר חינם כשהוא שכר את השומר שכר, הוא עשה את זה למען עצמו, ולכן הוא עושה את זה למען עצמו, אז הוא צריך להסלסד בכל העלות של זה. אני בשביל לסבר את האוזן, אספר לכם סיפור. הייתה ילדה, בחורה 12-13, שהתבקשה לשמור על הילדה של השכנים, בייביסיטר. והיא עשתה את זה ברצון, למה לא? בשמחה, השכנה טובה והכל, לא ביקשה תשלום ולא שום דבר, שמרה בשמחה על הילדה.
ופתאום כעבור שעה של שמירה היא נזכרה שיש לה איזה מבחן חשוב בעוד כמה ימים והיא חייבת להתכונן לו כרגע ולכן היא חייבת לעזור את הזה והיא חיפשה מישהו שיחליף אותה בשמרטפות הזאת והיא חיפשה וחיפשה ולא מצאה. קשה מאוד למצוא אנשים שיעשו את זה גם אכן באותה רמה של שמירה בחינם, ולכן היא הציעה שכר לחברתה, וחברתה באה וקיבלה שכר ושמרה על הילדה. האם היא יכולה לתבוע חלק מהשכר מההורים של הילד, של התינוק? לא. אומר המעריקת, ודאי שלא. למה? כי כל מה שלקחת שמירה, כל מה שביקשת שמירה, זה היה אך ורק למען עצמך. אם זה למען עצמך, אז מה את רוצה להטיל את הצרכים שלך? עליה. ובהשאלה אלינו, תכף נראה בהשאלה אלינו, קודם כל נראה את הדעה המקבילה. הדעה המקבילה זה רבי מאיר מסרקסטה, אחד מבעלי הראשונים, נמצא בשיטה המקובצת. הוא אומר ששומר חינם יכול לתבוע מהמפקיד השתתפות. סך הכל היה עילוי לנכסיו. אתה קיבלת שמירה מוגברת, שמירה ברמה של אחריות יותר גדולה, וכיוון שנהנית מרמת השמירה של האחריות היותר גדולה, זו באמת סיבה שאתה צריך להשתתף איתי ולשלם לי. סך הכל, נהנית מההשקעות שעשיתי, הם באו גם לטובתך. למה זה אחריות יותר גדולה? רק שנייה, אחריות יותר גדולה. מה? למה זה אחריות יותר גדולה? כיוון שכשאתה מסרת לי שהסחורה, מסרתי אותה ברמה של שומר חינם, וקיבלת סחורה ברמה של שומר שכר. אבל זה אותו רמה. למה זאת רמה? שומר שכר חייב בגניבה בביתה, ושומר חינם פטור בגניבה בביתה. אבל במקרה הזה של הילדה, גם במקרה של הילדה אותו דבר, קיבלת שמירה במצב כזה שהשומר נדרש לשנס את מותניו יותר בשמירה, תדבר על זה. שאלה כללית, אני מוכן לשמוע את הנושא הזה, יש מה לפתוח אותו, האם שומר שכר לעומת שומר חינם גם נותן עבודה טובה יותר? בואי נספר לך סיפור. אני לומד פעם בשבוע מגיע אליי לישיבה ללמוד איתי יהודי, נחמד, חבר שלי טוב מהצבא. הוא מגיע פעם בשבוע, הוא מנכ"ל של חברה גדולה ברמת גן, במתחם הבורסה. חברה בת 420 עובדים, נכון, לפני 5 שנים, שהסיפור הזה היה. ופעם אחת הוא ביקש ממני אם אפשר, שהוא לא יכול להגיע לישיבה לבני ברק, אם אפשר ללמוד אצלו במפעל שם, אצלו בחברה. בסדר, הגענו למקום, הוא חיכה לי כבר בחוץ, עלינו למעלה, קומה חמישית, לבניין הזה, הוא פתח את הדלת הראשית עם המפתח, ואחרי זה נכנס שמאלה לחדר המנכ״ל, ואני בעקבותיו התיישבנו. איך שהתיישבנו, מיד צלצל הטלפון בתוך החדר, ואז הוא אמר, כן, שלום, מדבר גיל, מספר 48725, תודה רבה לכם, סגר. גיל, מה קרה פה? הוא אומר, תראה, יש לי חברת שמירה. חברת שמירה שומרת במעגל סגור, בשלט רחוק, על כל חדרי החברה. ברגע שאחד החדרים מסומן שנפתח, יש ליד כל חדר, יש שם וקוד, אם מיד מרימים טלפון לאותו חדר, אם מקבלים את התשובה הנכונה, אז בסדר, ואם לא, תוך 5 דקות יש ניידת למטה. שאלתי אותו, תגיד לי גיל, מה קורה אם בתוך ה5 דקות האלה הצליח הגנב לגנוב ולברוח? אז הוא אומר, מה חברת השמירה עושה עם זה? הוא אומר, בשביל זה יש חברת ביטוח. חברת הביטוח מתנה את הביטוח בזה שתהיה חברת שמירה. בדיוק כמו שחברת ביטוח מתנה במכוניות, שיהיה לך אימובילייזר, או איתורן, או כל מיני דברים כאלה, יש תנאי מקדים לחברת הביטוח שתהיה רמת שמירה נאותה. לכן זה שתי פונקציות נפרדות לגמרי זו מזו. פונקציה אחת שנקראת חברת שמירה, אתה משלם לה פרמיה, אתה משלם לה על השמירה, והיא לא תקבל את הפרמיה הזאת אם היא שמרה לא טוב, אם היא הגיעה גנב ופתח והיא לא ראתה, או השומר נרדם, או אני לא יודע מה, הצופה נרדם ולא ידעת, היא לא תקבל את השמירה שלה, אבל היא לא משלמת על ערך התכשיטים, על ערך המוצרים, היא שומרת רק מקבלת שכר על עצם השמירה. וחוץ מזה יש גם חברת ביטוח שהיא אומנם לא שומרת פיזית, אבל היא מסתמכת על שמירתו של חברת השמירה כדי לקבל כסף. זה מאוד יפה, שתי פונקציות מאוד יפות. השומר של התורה מכיל את שני הפונקציות האלה. הוא גם שומר, וגם יש ויכוח איכותי על רמת השמירה בין שומר חינם לשומר שכר. למשל, כאשר השומר נמצא לידו, הרועה נמצא לידו במרעה, ופתאום מגיעים זאבים. אם זה שומר חינם, הוא יכול לקיים את הפסוק ויברח, ולזה, מה אפשר? הוא לא צריך למסור את נפשו בגלל שומר חינם. אם שומר שכר, יכול להיות שצריך לזכור בשכר
לזכור, אנשים שיבואו להבריח את הזאבים האלה, יש הבדל גם ברמת השמירה, לא ברמת הפוליסה, לא ברמת התשלום, וגם ברמת השמירה, וכמובן יש הבדל ברמת השמירה, כי הפוליסה ששומר חינם זה שהוא פטור בגניבה ועבדה, הפוליסה ששומר שכר שהוא חייב בגניבה ועבדה. שוני באחריות. שוני ברמת האחריות, כן, ברמת האחריות והתשלומים שבאים בעקבות זה. לענייננו, לענייננו. צריך להבין קודם כל את השורש, כשהתווכחו כאן המערי קץ, שאמר שלא מטילים את האחריות על השומר חינם, על, על, על המפקיד. ורב מאיר מסרקסטה שאמר שכן מטילים את האחריות הזאת. צריך לדעת שיש כאן תוספת זכויות. סתם, אני רוצה שנתרגל איזה מושג, שמושג מאוד קשה. בדרך כלל, המושג הכללי שאנחנו מכירים בתור יורד לחצר חברו, פירושו שהוא מוסר לו הטבות פיזיות. אחד ירד לחצר חברו ונטע שדה העשויה ליטה. הוא נטע אותה בדברים שהבן אדם נוח לו כי עשויה ליטה. הוא היה בעצמו, נגיד מה, הוא רצה לזרוע מישמישים. בא היורד, הלך מהדרך ופתאום אמר, איך אני יכול לשפר פה את החוותה לחצר חברו? אני אטע כאן מישמישים. אז אם הוא נטע, הוא ירד לחצר חברו, שלא מדעת בעל הבית. כתוב כאן שבעל הבית צריך לשלם לו את שכרו. מה שכרו? המינימום וכולי וכולי, כדי שכבר הכל עושה את זה עדיין בלי רשותו של בעל הבית, אז הוא יקבל איזשהו שכר מינימום כלשהו, הוא יקבל. אם הוא עשה, נכנס, היטיב את חצר חברו בשדה שאינה עשויה ליטה, זאת אומרת, הוא רצה לזרוע מישמישים, הוא שם לו במקום זה אפרסקי אבוקדו, בסדר? אז זה נקרא שדה שאינה עשויה ליטה, את אותה רמה של שמירה, אותה רמה של טיוב, של הטבה, שהוא עשה לו את זה, לכן הוא משלם לו רק על ידי פונקציית מקסימום, פונקציית מינימום, בין הוצאות שהיו לו לבין השכר, שכר מינימלי שיש כאן, הוא מקבל מעט מאוד תמורת הדבר, ועדיין הוא מקבל. פה זה דבר מאוד מעניין. מה הוסיף כאן, במקרה שלנו, מה הוסיף כאן השומר הנפקד, מה הוסיף לבעל הבית, לבעל התכשיטים, מה הוסיף לו? הוא הוסיף לו פוליסה, הוא הוסיף לו ביטוח. זאת אומרת, הוא נתן לו איזה משהו זמני, הוא לא היטיב את שדותיו. הוא היטיב את תנאי התשלום במקרה שתהיה בעיה. האם זה גם כן נקרא הטבה שמגיע עליה התשלום? יכול להיות שפה רמת הוויכוח בין שני הצדדים ושני הראשונים האלה רמה מאוד מעניינת. רק שנייה אחת. נקרא לזה ככה, ברמת השמירה ודאי שהשומר לא הוסיף כלום. כי גם קודם המונוי השמור במידה מספקת. וכל מה שעשה השומר, אני מקבל מה שאמרו כאן, כל מה שעשה השומר עושה לזה טובת עצמו, עד שבעל הבית, לכאורה, לא חייב להשתתף איתו בתשלום של השכר. ואם, למען, לשני, לרב מרס מסרקסטה, זאת אומרת, כן, הוא כן הוסיף לו, סך הכל עשה לו הטבה, ולכן בעל הבית צריך כן להשתתף. יש חקירה מאוד מעניינת באחרונים. האם הוא צריך להשתתף גם כשלא קרה שום אירוע? זאת אומרת, יבוא עכשיו השומר, יגיד לבעל הבית, תשמע, ברוך השם, חזרת מחוץ לארץ, הנה התכשיטים שלך מותק, לא קרה כלום, הכל בסדר. אבל תשתתף איתי קצת בפרמיה, מכיוון שהתכשיטים שלך היו מבוטחים, או לא? זה תלוי מבחן התוצאה. זאת אומרת, אם קיבלת טובה מחברת הביטוח, אז תשלם על, על הפרמיה. ואם לא קיבלת טובה, אז לא. האם הדבר הזה הוא, זה נקרא טסט קייס, זה הדבר הזה, הוא נקרא, כל זה בלשון מחשבים, כל זה קייס אוריינטד. זאת אומרת, זה תלוי במאורה. אם המאורה חל, אז תקבל את זה תחזר, אם המאורה חל, לא תקבל את זה, או שלא. או שאם כבר, לפי מי שאומר שאתה צריך לשלם, אתה צריך לשלם גם אם לא, גם אם לא הייתה פריצה. ומי שאומר שפטור מתשלום, אז פטור מתשלום גם אם כן הייתה פריצה. זאת אומרת, אני יכול לקחת את הדברים האלה לשני קיצוניות נפרדות, וכך באמת אומר הדברי חיים, חיים אוירבך, בהלכות שומרים, שמחלוקת הראשונים היא הקצה לקצה. זאת אומרת, לפי המערי קץ, בעל הבית לא משתתף בתשלום שכרו של שומר שכר, אפילו אם נהנה מהתשלום. לפי המאיר מסרקסטה, אז הוא צריך לשלם, אפילו אם לא קרה כלום. כן, רק עוד הערה אחת אני חייב להגיד, שיכול להיות שדין ביטוח שונה לגמרי. ומישהו רמד על זה, דין ביטוח שונה לגמרי מדין שומר חינם ושומר שכר. מכמה סיבות. קודם כל, כשעושים בביטוח, אתה לא מוסר לו לשמירה. אז את החלק, את המרכיב הזה שנקרא איכות השמירה, לא השתנה שום דבר. ונשאר אצלי ביד,
יש רק איכות התשלום. זאת אומרת, כשהוספתי את זה לביטוח... איכות האחריות, יותר נכון. כן, אני מקבל, כן. אחריות, אחריות לתשלום, אבל לא מעשה השמירה. לא החלק הפיזיקלי של הדבר. אז בזה כבר ראינו שזה שונה משומר, הגדרת שומר שכר לעומת חברת ביטוח, כי שומר שכר גם שומר יותר וגם משלם יותר, כן? גם אחראי יותר, אני מקבל את התיקון, כן? ומה שאין כן בביטוח, על גבי השמירה, אין תוספת של שמירה, אבל יש באמת אחריות קצת יותר. יותר מזה, אני רוצה להכניס פה את מה שאמרו קודם, יש כאן זה נהנה וזה לא חסר. זה נהנה וזה לא חסר, זו טענה מאוד מאוד מרכזית. יש השתתפות בביטוח. מה? יש השתתפות בביטוח. מה נקרא השתתפות? הביטוח משלם, הוא מוריד את... הוא רוצה לטעון ש... רגע, זה פונקציונלי לעומת כמות ההחזר של הביטוח? כן, אחוזים. זאת אומרת, אם חברת הביטוח הייתה מחזירה רק 3,000 שקל, אז דמי הביטוח בשנה הבאה יהיו יותר זולים מאשר אם חברת הביטוח מחזירה 5,000 שקל? לא בטוח. לא בדרך כלל סופית, על דמי הביטוח הבאים. האם פרמיה עתידית היא פונקציה של גובה ההחזר או לא? על עצם העובדה שהייתה תביעה. הוא לא הוסיף שום דבר בשבילו. הכוונה שיש השתתפות עצמית בכל תביעה. זאת אומרת, היה לך מקרה 1,000 שקל או 500 שקל, אתה משלם בכל מקרה. ברור, על זה לא מדברים. זה ודאי. אנחנו שואלים, העלו פה נושא שזה בכל... אם הנזק שלך 3,000, שלך, של הבעלים, של השומר, ואתה משלם פרמיה, נניח, 200 שקל, גם על 5,000, גם על 3,000 אתה 200 שקל. כן, זה משומר. לא, השאלה היא, הוא צריך לתת חלק מה-200 שקל להחזיר. באמת, זה חלק מאותה מחלוקת, כן. זה כמו השחרה של הכתלים, וזה נהנה וזה לא חסר. מספיק שיהיה משהו לגריוטה, וזה כבר לא יהיה זה נהנה וזה לא חסר. אז אם בשנה הבאה הביטוח יעלה יותר, אם ההשתתפות עצמית תעלה יותר, אבל כל דבר הכי שולי שבעולם... שנייה, היא תעלה יותר בגלל התוספת? בגלל התוספת. בגלל הדלתא הזאת של התוספת. זה חסר. כן, אז זה חסר. אם משהו הכי קטן, זה כבר לא יהיה זה נהנה. יפה מאוד. כן, אני רק רוצה להסביר לציבור את מה שהוא אמר, לתרגם את מה שהוא אמר. הכלל הוא שהאחד שנכנס לחצר חברו שלא מדעתו, והקרקע היא קרקע שהבית הזה הוא בית שאינו עומד להשכרה, לא אבי דין המייגר, הוא לא עומד להשכרה. למה יש לי את הבית הזה? בהזדמנות נדבר. אולי אספר לכם סיפור. יש עוד כמה דקות. אספר לכם סיפור. היו כמה תלמידים שלי, אצלנו זה ישיבה לבעלי תשובה, והחבר'ה עם דם חם בנפשם, יצאו לטיול בין הזמנים, יצאו למדבר יהודה, ובחוזרם הם עלו מהמדבר משהו כמו 1 או 2 בלילה. והם הגיעו לירושלים, לא יודע איזה טרמפים, לא יודע איך הם הגיעו, והם מוכרחים לשים את ראשם לשעה-שעתיים באיזשהו מקום. הם הגיעו למלון רמדה רנסנס, היום כבר לא קוראים לו, היום קוראים לו שם אחר כבר, ונכנסו שם פנימה ללובי, וראו את היומנאי, את הפקיד שם, שנמצא שם, במצב, כן, במצב... כן, כנראה שהוא אכל צ'ון יותר מדי. בכל אופן הוא היה עם מצב רדום, ואז הם החליטו, הם הסתכלו מבחוץ וראו שאורות יש בבניין, בניין ב-12 קומות, אורות יש עד קומה שישית, יש אורות מרצדים, נעול, פתוח וכו', אבל מקומה שישית ומעלה הכל כהה לגמרי, הכל לא מוזכר לגמרי כנראה, בכלל החלק העליון בכלל לא מוזכר. הם החליטו שהם עולים למעלה, עלו ברגל, לא השתמש במעלית, לא השתמש שום דבר מהמלון, עלו למעלה, נכנסו, החדרים היו פתוחים, הם לא ישנו על המיטות, פתחו שקי שינה, ישנו על הפקט, על השטיח, כן, ישנו על השטיח שם, ישנו, לא השתמשו בשום דבר, בבוקר הם קמו, זה כן, הם השתמשו במים שלהם, מהמימייה, ניטול ידיים, לתוך הכיור שלהם, כן, אתם יודעים מים שלהם, והם פשוט קמו ב-5 בבוקר ובדרכם החוצה. ואז הבן אדם היה כבר ער, אומר, מה זה צריך להיות? אז הם הסבירו לו, זה נהנה, וזה לא חסר. אנחנו השתמשנו, לא השתמשנו בשום דבר, לא השתמשנו אפילו לא בשחורית עדי השייטה, לא אפילו שום כלום. אתה תעלה למעלה, אתה לא תראה, לא תוכל לראות, לא תוכל לזהות. מכל החדרים שהם כולם היו פתוחים שם, מקומה ההיא והלאה, לא תוכל לזהות אפילו עקבה אחת, עקבה אחת,
כן, שלנו, אם תזהה, אנחנו משלמים עד הפרוטה האחרונה, אם לא, אנחנו ממש, זה נהנה ולא חסר. הרצפה לא חשובה? לא אומר להם, שום דבר, כלום, ממש כלום. הרצפה, שהיית בריאה, היו ברצפה במלון. זה הנהנה, זה לא חסר, לא חסר. לא חסר, לא חסר, לא חסר, לא חסר. זה נהנה. אז הוא אמר להם, יהודים כיפה, אמר להם, זה לא מקובל, לא מקובל, זה צריכים לשלם מחיר לינה של לילה במלון. עוד טובות. אמרו לו שמה, מה אתה אומר? אני לא יודע ממי למדתם את זה, אבל אני מוכן לשמוע, אני מוכן לשמוע מכל אדם שיש לו נושא באיזה תואר רבני או משרה רבנית כלשהי, את שיסור בינינו, לפי זה תחליט, נחליט. ואז הם החליטו לצלצל אליי, אני בדרך כלל ברוך השם ער בשעות כאלה של הבוקר, וצלצלו אליי, ואמרתי להם מיידית שהם חייבים לשלם את כל תשלום של לינה בלילה. למה? מכיוון שזה נהנה וזה לא חסר, זה בדבר שאינו מיועד להשכרה. אבל המקום הזה הוא כן מיועד להשכרה, אז הם טענו לי, ותראה, הוא לא מיועד. יש כל כך הרבה חדרים, יש להם, לשם הם ודאי לא יגיעו. אמרתי, איפה אתם יודעים? מספיק שינחת עכשיו איזה מטוס מלא, אני לא יודע מה, צליינים, אני לא יודע מה, כן? למה? תגיד, יהודים שלנו שבאים, הורגים להתפלל בכותל מערבי, באים יבואו, הם ימלאו את זה בשנייה, זה מקום שעומד להשכרה, הגם שבפועל הוא לא יכול למצות את יכולת ההשכרה שלו, אבל הוא עומד להשכרה, ולכן זה לא נקרא זה נהנה וזה לא חסר, אלא זה נהנה וזה כן חסר, ולכן הם נאלצו לשלם עד הפרוטה האחרונה למגינת ליבי, אבל האמת היא יותר חזקה מאשר המנגינות של ליבי. כל מה שדיברנו עד עכשיו, רבותיי, אני רוצה לסיים, כל מה שדיברנו עד עכשיו התבסס על ההנחה שאפשר להשוות קבלת דמי ביטוח על החפץ לקבלת דמי הפרה מהשומר. אפילו ערכנו השוואה לתקופתנו, כן? אפילו ערכנו השוואה לחברת שמירה וחברת ביטוח. אבל בהגדרת הביטוח, פרדנו הפוסקים, אור שמח, אמר שם, פתחי חושן, מנחת יצחק, הוא הקרוב יותר לדורנו שדן בזה. לפי כל הפוסקים האלה, זה לא הגדרת הביטוח. הגדרת הביטוח, ביטוח זה לא דבר שמשלם את דמי החפץ, אלא משלם בגלל החפץ. אני רוצה להסביר, זה הבדל מאוד משמעותי. דמי החפץ פירושו שהחפץ הזה נעלם, אז את זה הביטוח משלם. ואם את זה הביטוח משלם, זה חוזר לשאלות של השומרים שלנו. אבל אם נגיד לדוגמה, נעלמו לי התכשיטים, וסבתא שלי היקרה מאמריקה צלצלה, הלוואי שתהיה אחת כזו, צלצלה, ואומרת לי, מותק שלי, מה, נעבדו לך התכשיטים? אוי אוי אוי, סבתא משלמת לך. היא משלמת לי את התכשיטים? לא. היא משלמת לי מחמת סיבת אובדן התכשיטים, בתוספת ל... צער של הנכד המופלא של הזה שלא יכול לסבול שנגנבו תכשיטיו והאהבתה שעוברת מעבר לים על גלי הטלפון, כן? היא תשלמת לדבר, היא לא שילמה את התכשיטים, היא לא שילמה תמורת התכשיטים, היא שילמה בגלל התכשיטים. זאת אומרת, התכשיטים היו רק המקדם שגרם לה להוציא את כספה. חוזה אחר, שונה לגמרי, ביני לבינה, כן? חוזה ספטאות, כן? שביני לבינה, שגורם לה לשלם את הכסף. כך מגדירים גדולי ההלכה, מגדירים את חברת הביטוח. חברת הביטוח בתור סבתא, כן? חברת הביטוח היא חברה נפרדת. היא חברה נפרדת שלא משלמת את האובדן, היא משלמת בגין האובדן. זאת אומרת, היא משלמת לי, עשית פוליסה, אז אתה מחותן, איתן, אנחנו מחותנים איתך, ואתה עשית פוליסה, ובפוליסה כרגע יש 5,000 שקל של נזק, אנחנו בגלל זה, לא את זה, אלא בגלל זה, משלמים לך עכשיו 5,000 של נזק. על הבסיס הזה, על הרעיון הזה, בנוי כל מיני דברים שיש היום לחברת ביטוח, כל מיני דברים שלפעמים משלמים ביטוח הרבה יותר מאשר מה שאתה בפוליסה. למשל, רכב, שהוא לא כל כך ראוי לשימוש, אם ישום אותו כמו שהוא, אתה תקבל חלק די עצוב, אי אפשר לממן רכב מהכסף שאתה תקבל, הרבה פעמים זה אינטרס שלהם. אינטרס שלהם לקבל רכב חדש, למרות שזה לא נמצא מיידית בהגדרה של הדבר, זה כן נמצא מיידית בתחוקתיות הדבר, בהגדרה של חברת הביטוח על פי החוק, שתפקידה לגרום לבן אדם לשלם לו לפי רצונה והבנתה את צרכיו. דבר מאוד מעניין, נכנסנו קצת פתאום, קצת פסיכולוגיה.
לתוך, הכנסנו פתאום תורת הנפש לתורת הרפש, כאילו לתוך החלק הממוני הזה. דבר מאוד מעניין, אבל ככה זה עובד, ולכן גם על פי הלכה. ברור שעל פי הלכה אין מה לדבר. חברת הביטוח תשלם לשימון בגלל הפוליסה, היא תשלם לו, ומה ששימון יעשה עם רובן זה בעיה פרטית שלו, שאינה תחוקתית, ואין אף צד בעולם שיחרר אותו לשלם את הכסף הזה, למעט המצפון שלו, או למעט רצונו לתת את החלק הזה לשימון, אבל הדבר הזה הוא בלתי הלכתי. שורה תחתונה, מבחינה הלכתית, הכסף כולו חוזר לשימון, דמי הביטוח כולם חוזרים, סליחה, לא דמי הביטוח, אלא התשלום, הפירעון, התקבול חוזר כולו לשימון, ומה ששימון יוצא, יעשה, יוצא, יוכל, לא יוצא, לא יוכל. עד כאן, רק שנייה אחת. רבותיי, יש לי את השיעור הזה, השיעור הזה קיים כאן, אפשר לקבל אותו. הוא מודפס מתחילתו ועד סופו, גם הדברים שדילגנו. ויש פה, חוץ מזה, יש גם איזו הפתעה קטנה. יש הפתעה קטנה. מתחילה, מי כאן? אני מרגיש בו קוסם, רק שנייה אחת, כן, החלק הזה הוא שייך לשיעור, אפשר לקבל אותו. יש פה עוד דבר נחמד שבנינו, חידודים לימי הנופש. זאת אומרת, יש כאן גיליון, 19 שאלות קטנות, כמו השאלה הזאת שהעליתי בפניכם עכשיו, יש 19 שאלות וכמה כיווני פתרון, היילייט כאלה, נקודות. ראוי מאוד לקחת את זה לנופש, שיוצאים משפחה, יושבים על הדשא, במקום לדבר על הגבינה הצהובה והגבינה המלוכה, כדאי לדבר על בעיה כזאת, בעיה אחרת. מאוד מאוד יפה, מומלץ, אפשר לקבל כאן בחינם. תודה רבה. תודה רבה.